קראנו היום, כמו שהזכירו, פרשת שקלים. זה אחת מארבע פרשיות שתקנו לנו חכמים. החידה בספרו יאיר אוזן, ובעוד מקומות הוא חזר על זה. הוא כותב שמוכח בתוספות ישנים כתב יד, גם פרשת שקלים וגם פרשת החודש אבו מדאורייתא. באמת מצאנו את זה בתוספות רבי יהודה שירליון, זה רבו של אור זרוע, לפני 850 שנה. הוא כותב כך, הוא כותב שכל ארבע פרשיות, שקלים, החודש, זכור, פרה, כולם דאורייתא. בגינת ורדים, לפני כ-300 שנה, הוא כותב, מרגלה בפומי דרבנן, שכל ארבע פרשיות, כולם דאורייתא. אני לא ידעתי, איך כתוב בתורה לקרוא פרשת שקלים, איך כתוב בתורה לקרוא פרשת החודש, זכור, אני יודע, פרה, גם כן מסבירים את זה איך, אבל מה זה שקלים והחודש? אומר, כנראה התכוונו להגיד שזה, שזה סמך, חשוב כמו דברי תורה חשוב, אבל לא ממש דאורייתא. באמת, כמו שאומר גינת ורדים, משמעות רוב הפוסקים, שכל הפרשיות האלו, חוץ מזכור, אולי גם פרה, כל הפרשיות הם דרבנן, כמו כל קריאת התורה. זו תקנה מיוחדת, לקרוא שקלים, חודש, זכור, נכון, זה דאורייתא. יש אומרים גם פרה, תוספות בברכות, יודגים על עמוד א', כותבים, בקריאות יש חובה לקרוא אותה מן התורה, כמו פרשת זכור. מה זה כמו פרשת זכור? משמע שיש עוד משהו, מה זה פרשת פרה. הגאון הווילנה אומר שזו גרסה משובשת, לא נכונה, ולמחוק את המילה הזו כמו. חייבים לקרוא פרשיות, זכור. מה זה כמו? כמו כאילו יש עוד משהו? יש רק זכור. באמת, רוב הראשונים סוברים, כמו התוספות בברכות יודגים על עמוד א', שקריאת פרשת זכור זה מדאורייתא. כך כותבים ספר האשכול, חמיף של הראב"ד. כך כותב תוספות הראש, כך כותב תוספות רבי יהודה החסיד, כך כותב תוספות שנץ, הראש בברכות בדף מ"ז עמוד ב', רבי אליעזר ששחרר את עבדו, כל אחד יקרא שם את הראש ויראה שהוא משמע מדבריו שהוא סובר, שקריאת פרשת זכור זה מדאורייתא. יותר מזה, לקרוא פרשת זכור בעשרה זה מדאורייתא. ככה מדייק בתומת הדשן מדברי הראש. לא רק שהפרשה עצמה מדאורייתא לקרוא, אלא לקרוא אותה בעשרה ולא ביחידות. ככה משמע מהראש. הסמק, הרשב"א, חינוך, תומת הדשן, מרן השולחן ערוך, בשני מקומות, בסימן קמ"ו ובסימן תרפ"א. קודם מפורש, שקריאת פרשת זכור זה דאורייתא. כך סוברים אחרונים, הבית חדש, המהרש"ל, המגן אברהם, ועוד הרבה אחרונים. יש מי שרצה להגיד שדעת הרמב״ם לא כך. תראו, בסוף ספר המצוות, הרמב״ם מונה 60 מצוות הכרחיות, שחייב שאדם יקיים אותן. ציצית, תפילין, וכן על זה הדרך. מביא 60 מצוות. למה הוא לא כותב מצווה זכור, זכור את עמלק? גם כן הכרחי. זה מדאורייתא, זה הכי לקרות כל שנה פרשת זכור. גזרה על המת שהשתקח 12 חודש, ולכן זה מתחדש מדי שנה בשנה, החיוב הזה לזכור את עמלק. אז למה הוא לא מנה את זה? רצו לדייק מהרמב״ם, שהרמב״ם סובר שקריאת פרשת זכור זה מדרבנן, זה לא מדאורייתא. ועשו בזה מחלוקת בין הרמב״ם לבין רוב הראשונים. אבל זה לא מוכרח. אפשר, מה שמנה שם הרמב״ם, 60 מצוות הכרחיות, זה מצוות שביחיד, ציצית, תפילין, שופר, לא דווקא בציבור, גם ביחיד. קריאת פרשת זכור זה בציבור, זה בעשרה. אם אין לך עשרה, אתה לא יכול לברך על קריאת התורה של פרשת זכור. הרמב״ם לא מונה מצוות הכרחיות, אלא דבר שזה ביחיד, ציצית, תפילין וכדומה. לא דבר שזה בציבור. כן, אין הכרח שהרמב״ם חולק על כל הראשונים. כל פנים, מרן פסק הלכה כמו רוב ככל הראשונים, שיש אומרים מחלוקת בדעת הסמ"ג, מה דעתו, אבל רוב הראשונים כותבים מפורש שקריאת פרשת זכור זה דאורייתא. לכן צריכים לכוון לצאת ידי חובה, שבת הבאה זה פרשת זכור. נכון שהשליח ציבור או הרב של בית כנסת ידפוק בתיבה, יזהיר את הציבור, לא לעשות רעשים שאומרים עמלק, ידפוק ברגליים, גם כן, לכוון, לצאת ידי חובה. כאן מילן, מצוות צריכות כוונה, בפרט שזה מצווה דאורייתא. השליח ציבור יכוון להוציא את הציבור, והציבור יכוון לצאת ידי חובה
מפי השליח ציבור, ישתקו, לא יקראו יחד עם השליח ציבור מילה במילה, כי פרשת זכור כתוב זאת זיכרון בספר. ספר כוונה קלף ודיו, זה ספר תורה. אם אדם קורא את כל אחד בלחש, הוא קורא בתוך חומש, זה רק מזיק יותר. לכן, יצא את דוחמה מדי שומע כעונה. שליח ציבור קורא מתוך קלף, שנכתב בקדושיו ועם דיו, הכל כפי הדין. הוא גם קורא בפיו, זכור זה בפיו, שמור זה בלב. הוא קורא בפיו, אז הנה הוא מוציא בפיו, מה שעושה השליח ציבור מתייחס לקהל השומע. כאילו הם קראו תוך ספר תורה, ולא בעל פה. וכאילו הם קראו בפה, לא סתם שם, אלא בפה הציבור. לכן כל הציבור צריך לשתוק, לשמוע, ויוצאים בזה ידי חובה. יש פשוט ערוגת הבוסם, אחד מרבני הונגריה, הוא כותב שלא צריכים לכוון בפרשת זכור, לצאת ידי חובה של המצווה. לא כמו כל המצוות, מצוות צריכות כמנה. כאן המטרה היא לזכור את מעשה עמלק. השליח ציבור קורא, זכור שעשה לך עמלק, מה אכפת אם אני אכוון או לא אכוון? אני זוכר עכשיו את עמלק, לכן לא צריך לכוון. אבל במשנה ברורה, בכף החיים, שם המשמע, שגם המצווה שאני מכוון לשם מצווה. לא סתם אני זוכר מה שהיה פעם עם עמלק, מחות עם חלק זכה עמלק, אלא לשם מצווה, אנחנו ציווה אותנו למחות את עמלק. אז גם כאן, צריך לכוון לשם מצווה. חתם סופר, היה מזהיר את הציבור שלו לפני קריאת פרשת זכור, רבותיי, לכוון. יש המחמירים, קוראים את הרשי על פרשת זכור, ולא יראה אלוקים, על מי זה חוזר? עמלק לא יראה אלוקים. וזה בכלל כל השנים אחריך, לקרוא את הרשי, לפרש לציבור את הפשט של הדברים. טוב, זה חומרה, לא חייבים. כותב בכף החיים, שמנהג בית אל, המקובלים, להגיד לפני קריאת פרשת זכור, לשם יחוד ושם בריחו ושחיתה, תחילו, חימו, חימו, תחילו, כל המים לקיים מצוות עשה של פרשת זכור. זה על פי ההקדמה שכותב בזוהר הקדוש, או בשער הכוונות, הרבנו אריזל, היה רגע להגיד לכל מצווה, מצווה, לשם יחוד. יש הרבה מקפידים, לפני ציצית, לפני תפילין, לפני תפילה, להגיד לשם יחוד. או לפני לולב, או לפני תקיעת שופר. נודע ביהודה, הוא יצא נגד הדבר הזה, להגיד לכל דבר לשם יחוד. אומר, אנשים פתאום מדקדקים בדברים האלו, ללכת למקווה כל בוקר, להגיד לשם יחוד, אבל בלימוד תורה, בהתמדה בלימוד התורה, מזלזלים. לא צריך להקפיד יותר בלימוד התורה. הוא היה קרוב לתקופה של שבתאי צבי, לכן הוא יצא נגד זה. אנחנו הספרדים כן אומרים לשם יחוד. גם החסידים, אולי גם הליטאים, אני לא יודע. בשפת העומר, אנחנו אומרים לשם יחוד. אבל לא כל דבר אנחנו מקפידים. והיה פעם, באיזה ראש שנה, אני הייתי תוקע אצל מרן במשך שנים. כל שנה בראש שנה הייתי תוקע אצלו. והיה פעם שהעריכו במנגינות יותר מדי, הרב חשש שהגיעו למוסף, יהיה כבר ממש הזמן היה מצומצם, תורח ציבור. אמר לי, תדלג את הלשם יחוד. תחיל ישר, ברשות מוריי ורבותיי, ותתקע לנו. זהו, דלג. אם האדם יודע לכוון לשם מצווה, גם בלי לשם יחוד, אז לא צריך להגיד לשם יחוד. הרי תקנו את הברכה, ברוך אתה השם, כל המלך העולם, כל מיני, על מקרה מגילה, או כל הברכות שיש. למה תקנו ברכה? הברכה תעורר אותי לכוון לשם מצווה, על מקרה מגילה, לשמוע כל שופר, וכן על זה הדרך. אז מסתפקים בברכה, זה כבר מעורר אותי לכוון לשם מצווה. אז מי שיכול, יש לו זמן, הגיע מוקדן לבית כנסת, ומניח, תעטה בתצי, מניח תפילין, אומר את זה שם יחוד, תבוא על הברכה. ככה מכוון להדיה לשם מצווה. מי שמגיע מאוחר, לא יודע שהגיע מאוחר, אחר כך רוצה להגיד לשם יחוד, אחר כך לדלג בעליליות, למה? ומחשב שכה מצווה כנגד הפסדה. יש מקרים שדלג על השם יחוד, רק להשתדל לכוון, שברך לתעטף בתצית או להניח תפילין, להשתדל לכוון השם מצווה, מה שכתוב בשולחן ערוך, מה שיש לכוון במצווה. פרשת זכור זה דאורייתא. לכן, יש נוהגים להגיד לשם יחוד. מרן מעולם לא נהג להגיד לשם יחוד בפרשת זכור. רק אין אף פעם הוא לא קרא את הפירוש רש"י, פרשת זכור בבית כנסת. מרן לא עשה את זה. אנחנו הולכים עקבותיו של מרן. אנשים מבינים בדרך כלל את הפשט של הדברים בפרשת זכור, ורק אם מכוונים לשם מצווה, מספיק להגיד, לכוון לשם מצווה, לא כמו שכותב בערוגת הבוסם, סוף סוף הוא שומע על זכור. ההלכה לא כדבריו, כמו שהזהיר החתם סופר, יזהירו את הציבור לכוון לשם מצווה של זכור שעשה לך עמלק. נשים, לא גדולה באחרונים, אם נשים חייבות לשמוע פרשת זכור, שבת הבאה או לא.
לכאורה, זה לא זמן גרמה. זה פעם בשנה. זה לא כמו זמן קבוע שיש לזה. אמרו חכמים, תסמיך עשייה לזכירה. העשייה זה מה שהיה בפורים, מעשה אמן. תסמיך את הזכירה של עמלק, בן בנו של אמן, של עמלק, שזה היה אמן, לכן מסמיכים זה לזה. זה חכמים קראו את זה, אבל לא הפכו את זה בשביל זה לזמן גרמה. אם זמן גרמה, למה נשים יהיו פטורות מקריאת פרשת זכור? צריכות לבוא לבית כנסת, לשמוע בעזרת נשים, קריאת פרשת זכור. כך היה מחייב רבו של החתם סופר, הגאון רבי נתן אדלר, בשוט בניין ציון, היה מחייב את הנשים בנות ביתו, אשתו ובנות שלו, לבוא לשמוע פרשת זכור בבית כנסת. ככה הנה גם כן המהר"ל דיסקין, הגאון מקוטנה בישיעות מלכו, הגאון ממונקאץ' במנחת אלעזר. הם קודמים לחייב את הנשים לבוא לשמוע פרשת זכור. אולם, אחד מהראשונים, ספר החינוך, יחסים את זה להראה, רבי אהרון הלוי, לא בטוח, אבל זה אחד מהראשונים. הוא כותב, נשים פטורות מלשמוע פרשת זכור. כל המטרה של פרשת זכור, והיה בהניח השם לך, לך מכל אויביך, תמחה את זכר עמלק. אין דרך הנשים להילחם, דרך איש להילחם, לא דרך אישה. אז כל המטרה זכור כדי להילחם, אין דרכה להילחם. לצד זה בא ספר חינוך ואומר שנשים פטורות. זה מעניין. הוא ראשון אמנם, שני כמלאכים, אבל הוא דורש דרשות כאילו אחד מהתנאים ואחד האמוראים. דרשה כזו, דרך איש להילחם, לא אישה להילחם, ולכן זכור פטורות, זה צריך להיות בגמרא כתוב, תנאים ואמוראים. זה לא כתוב בגמרא, אבל הוא ראשון, אנחנו לא יכולים להרער, שונים כמלאכים, אבל זה חידוש מה שאומר. לכן יש כמה אחרונים שאמרו, כמה שסוף סוף זה ראשון, אז ככה הלכה, כמו ספר החינוך, כך כותב בשוט זית הענן, כך כותב בטיץ הקודש, כך כותב ביהודה נג'ר, כך כותב ביהודה עייש, כך כותב תורת חסד מלובלין, כך כותב הגאון המרחשת, ועוד כמה אחרונים. יש תשובה בבי עומר, חלק ח' בעניין פרשת זכור, תשובה נפלאה, יקיף את הנושא מכל הצדדים, תשובה ארוכה, שלא סבלנות, לקרוא אותה לפני 50 שנה, 40 שנה. מרן היה אומר שיעורים, בבני ברק, בעולי משד, וכאן ביזדים, במוצאי שבת. והרב היה אומר את התשובה הזו, מצמצץ אותה, בצורה נפלאה, תשובה תענוג, תורה מתוקים מדבש ונופת צופים, זה התורה שלנו. אני מייעץ כל אחד עכשיו בשבוע הזה, יצא איזה זמן בלילה, עם איזה חברותה, עימד את התשובה הזו בבי יום חלק ח', תשובה נפלאה לגבי פרשת זכור. הרב שם מביא את המחלוקת הזו, מערכה לקראת מערכה, אם נשים חייבות בזכור או לא, והמסקנה של הרב, קשה לחלוק על ספר החינוך. לכן, מעיקר הדין, נשים פטורות מלשמוע פרשת זכור, פטורות. אבל אישה שיש לה אפשרות, יש לה לפעמים תינוק בבית, קשה לה להגיע לבית כנסת. כל מיני סיבות. הנה חינמי, פתורה, תסמוך על ספר החינוך ותצטקודש, זה התענן, מה שהזכרתי לפני חבר ידעייש, אלו. אבל אם יש לה אפשרות, אין לה תינוקות בבית. יכולה לקום, לבוא לבית כנסת, בעזרת נשים, ולשמוע כרשת בת זכור. לא חייבת להגיע בתחילת התורה. תשאל את בעלה, תשאר בערך, מתי כל שבת יש לכם מפתיר, תשאר, אני אבוא לשמוע את קצת, תקדים קצת, תשמוע את פרשת זכור. אחרי זה תלך לבית. לא צריכה להתפלל מוסף בבית כנסת, תפלל מוסף בבית שלה. היא צריכה להתפלל מוסף, אין סיבה לפתור אותה במוסף. אבל תפלל בבית שלה, לא חייבת בבית כנסת. לפעמים נשים באות לבית כנסת, פטפטות, מדברות, רכילות וכדומה. לכן הגאון הבינה היה נגד הדבר הזה. אבל כאן, פרשת זכור שתבוא, תשמע את הפרשה ותלך. אם קשה לה, פתורה. מי שיש לו ספר תורה בבית, יכול, אחר כך שאחרי התפילה, יהיה על הבית שלו, אם הוא יודע לקרוא בדקדוק, לא יטעות. המנגינה, הטעמים, לא כל כך קפדה. אבל לקרוא בדקדוק הדברים, הנה חינמי. יקרא לאשתו, יקרא לבנות שלו, שלא יבוא לבית כנסת. הן לא צריכות להקפיד לשמוע ספר זכור בעשרה. די לנו, שאנחנו מחמירים, כמו הראש, לקרוא פרשת זכור בעשרה. אבל לנשים, לא צריכים להחמיר עליהם. יש לו ספר תורה בבית, יביא מישהו שיודע לקרוא, הוא בעצמו, שיקרא להם פרשת זכור, ובזה יצאו ידי חובה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בגמרא, מגילה דף דלת עמוד ב', שם מבואר תדבב באדר שחל להיות בשבת, כמו השנה, אז כולם קוראים את המגילה מקדימים ליום שישי.
אי אפשר לקרוא במגילה ביום ראשון. זה תתזה אין אדר, כתוב במגילה ולא יעבור. ולא יעבור, עשו שזה יעבור, דלת ותדבר, אי אפשר לעבור אחרי תדבר. לא רק זה, אם יקראו את המגילה בשבת, עיניהם של עניים נשואות למקרא מגילה. הם מחכים לקבל כסף, אחר כך קונים בכסף הזה כל מיני צורכי סעודת פורים, או אפילו דברים של פסח קונים. אם יעשו את זה בשבת, אז אין, אי אפשר לתת כסף בשבת. ממילא, יבטלו את המנהג, הדבר הזה, זאת האמיונים. לכן הקדימו ליום שישי. ועוד, גזרה, שמה יטלטל את המגילה הבאה מרשות הרבים, ישאל את החכם, מה מברכים על המגילה, כמו שרש"י כותב ברכתו, או שאל אותו, איך קוראים, מה נפל על המיטה, או נופל על המיטה, מה הדין בדיעבד, כל מיני דקדוקים במגילה, ישאל את החכם, שמה יטלטל את המגילה הבאה מרשות הרבים. לכן אמרו חכמים, לקרוא את המגילה, אם חל תדווה ועדה בשבת, לקרוא את המגילה ביום שישי. נמצא שירושלים, השנה, גם לוד, אנחנו שווים לכל הארץ כולו, וקוראים את המגילה ביום שישי. לא אמרתי גם לוד. יש עיירות מסופקות, אם מוקף חמה ועוד רשועה בינון או לא. כמו למשל יפו, מסופק אם מוקף חמה או לא. טבריה, ספק אם ימה חומתה או לא ימה חומתה. לכן בכל שנה ושנה מזהירים את הציבור בלוד, ביפו, בכל מקומות האלו, באר שבע, כדאי לעגל מניין, לקרוא את המגילה גם בתדוו. כשמרן היה רב ראשי בתל אביב, הוא היה מביא את הגבאים, עולים למעלה, שהיה בכנסת אוהל מועד, שם היו קוראים את המגילה בתדוו, כמובן בלי ברכה. תל אביב קוראים ביודלית, אבל זה סמוך ליפו, זה מחבר ליפו, ויש אומרים, אם זה סמוך לעיר, למקום מקף חומה, או מסופק, צריך לקרוא כמו שם, כמו יפו. החידה כותב לא ככה, החידה כותב, כל מה שכתוב כרח וכל הסמוך לו נדול ככרח, זה בוודאי כרח, כמו ירושלים. ובספקות, כמו יפו, טבריה, וכל כיוצא בזה, זה לא נאמר, כך כותב החידה. הרב היה מחמיר, הוא לא אמר את זה בשיעורים. מעולם הרב לא אמר שבתל אביב או בני ברק צריכים להחמיר ולקרוא גם בתדוו. הוא לא אמר את זה, כי הוא סובר שעיקר הדין כמו מרן החידה, שרק סמוך לעיר ודאי לקרח בירושלים, ולא לספקות. אבל הוא עצמו החמיר על עצמו. היה קורא את המגילה גם בתדוו. השנה, אין דבר כזה השנה, אנחנו קוראים כולם ביודלת. ביום חמישי, לא השבוע, שבוע הבא, זה תענית אסתר, זה י' ג' אדר. ומוצא את תענית אסתר, פנים מנחה, מוצאים ספר תורה, קוראים ויחל, ואחר כך אומרים את המנצח, איילת השחר זמור לדוד, בירושלים לא נהגו להגיד את זה, כך כותב קודת אלעזר, בירושלים לא אומרים את זה, אני לא יודע למה, אבל לא נהגו, בכל הארץ אומרים, לפני ערבית, המנצח איילת השחר זמור לדוד, ואחר כך פנים ערבית, אחרי העמידה, אומרים חצי קדיש, ואז אומרים את קוראים את המגילה. לא מחכים לרבנו אותם, בפרש אנשים וזקנים נמצאים בתענית, השנה היא גם הירושלמים, קוראים את המגילה בליל שישי, שזה מוצא התענית, מה יחכו לרבנו אותם? זה לא יום הכיפורים, דווקא בקרת, סקילה, מוצאי שבת, מוצאי כיפור, מחמירים כמו רבנו אותם, לא שמענו שמצריכים לקרוא את המגילה, או לעשות קידוש, כל מצוות עשה בזמן של רבנו אותם, זה לא נאמר על מצוות עשה, זה נאמר דבר חמור כמו קרת וסקילה, שבת, מוצא כיפור וכדומה. לכן לא מחכים לרבן אותם. מיד, יש שאלה, קשרו אליי השבוע כמה רבנים מצרפת. יש שם את המגפה הזו, שם מרחם, וזה קצת הכביד, נהיה עכשיו יותר חזק. ואז עשו סגר. בלילה הם עושים סגר. הם יודעים מתי זה הלילה. קצת הכוכבים זה הלילה, גם אצל הגויים. ואז קצת הכרבים, סגר, אין יוצא ואין בא. שאלו אותי, מה נעשה אם יקרא מגילה? כל אחד יקרא בבית שלו, וכי כל אחד יכול לקרוא את המגילה כפי הדין לבד. לכולם יש מגילה כשרה, עם קלף, לא לכולם יש. וגם אם יש, יודעים לקרוא בצורה מדוקדקת, והמן נופל על המיטה, או מודחה יושב בשער המלך, כל מיני דקדוקים כאלו. אז הם רוצים להגן מניין מוקדם, מנחה מוקדם, וערבית התחילו מיד בפלג המנחה, ומיד אחרי זה, אחרי ערבית, זה 10 דקות, אחרי זה החילו את המקרא מגילה, ועד שגמרו את המגילה, יקראו את זה מהר, 35 דקות מקסימום, ויבואו על הבית לפני צאת הכוכבים, ישמרו על הסגר, פחדים שלא יקבלו כנסות, האם אפשר או לא? שאלו אותי בצרפת, הלכה למעשה, מסתבר שזה לא רק בצרפת, יש עוד מדינות בחוץ לארץ, שיש שם הסגר,
עכשיו בגלל המגפה, ואסור לצאת אחרי צאת הכוכבים. מה הדין בזה? בשנת תפשין זין, לשנה לפני מלחמת העצמאות, שנה קודם, היה כאן המנדט של הבריטים, והם עשו עוצר בלילה. מרן התחתן בזמנו, בזמן העוצר, היה בבית ספר שפיצר, עשה חתונה בצהריים. למה? כי בלילה היה אסור לצאת, היה עוצר. ואז שאלו את מרן, מה נעשה בירושלים? נקרא את המגילה, יש עוצר בלילות. ירושלים יותר בעיה, תכף אני אסביר. אבל סתם, בכל הארץ היה עוצר של הבריטים. אז אפשר לקרוא מפלג המנחה או לא? הרב כתב על זה תשובה ביום חלק א', וסימן ממגים על. הרב פרס את הדברים, בין היתר הוא הביא את הרעבד, אורחות חיים, קולבו ומאירי. ארבעה ראשונים שכותבים שאפשר לקרוא את המגילה בפלג המנחה. אומנם, מגילת אסתר זה דינה בלילה וביום, לילה זה יצאת הכוכבים בלילה, אבל אמר, הנה, תראה, אנחנו פוסקים כמו רבנו תם לגבי קריאה ערבית, פעלים ערבית וקוראים קריאת שמע, קריאת שמע זה דאורייתא קוראים, קוראים את זה לפי רבנו תם בפלג המנחה, יוצאים מדוח חובה בפלג המנחה, כמו שצריכים רבנו תם, גם במגילת אסתר, נסמוך על רבנו תם, זה קודם את זה ארבעה הראשונים שאמרתי, הרעבד, אורחות חיים, קולבו והמאירי. הבית יוסף, סימן תף רש פזיין בהתחלה, הוא מעתיק את אורחות חיים והקולבו. המאירי הוא לא ראה, הוא מעתיק אותם, שהם כותבים שאפשר לקרוא מגילה מפלג המנחה. תומת הדשן כותב, גם כן, זה היה סוף הראשונים, ועכשיו לראשון. גם הוא כותב שאפשר לקרוא את המגילה בזמן פלג המנחה. אם מקדימים, כל שכן אפשר להקדים למקרא המגילה. כך פסק מרן בשולחן ערוך בסימן תף רש ופה זין. אומנם הפרי החדש חלק על זה בצורה תקיפה. קודם כל, דברי תומת הדשן דיחויים, שהרי רוב הפוסקים חולקים על רבנו תם. אנחנו פעלים ערבית עם בעוד יום, אבל קריאת שמע סומכים על קריאת שמע שעל המיטה, או שחוזרים בחזרה לקרוא שוב פעם קריאת שמע אחרי צאת הכוכבים. לא סומכים על זה לכתחילה על קריאת שמע. רק ערבית, כמו שערבית רשות, לכן מקילים מפלג המנחה. אבל לא לגבי קריאת שמע. אותו דבר גם דברי מקרא מגילה. מקרא מגילה, דברי קבלה כדברי תורה דמי. איך יהיה אפשר להקל לקרוא את המגילה מפלג המנחה? הוא יודע שמרן השולחן ערוך לא פסק כך, אבל לא חולק עליו. ידוע שפרי חדש, לפני 300 שנה היה פה רב העיר, ירושלים, והוא חלק על מרן בכמה דברים. וזה אחד הדברים, חלק בצורה... כותב, ההלכה הזו תחויה בשתי ידיים, דחה את זה, את הדבר הזה. אבל יש להעיר על דבריו, אחר המחילה, מכמה דברי אחרונים, תורו אבן, נודע ביהודה, מסעים אותם בספר רועל מועד, אחד בראשונים, הם כותבים, תראו, במשנה, במסכת מגילה, דף, כף, עמוד ב', כל היום קשר למקרא מגילה, כל הלילה קשר לקצירה, לספירת העומר. מה זה כל היום קשר למקרא מגילה? תגיד, כל הלילה קשר למקרא מגילה, וכל היום קשר למקרא מגילה. איפה הלילה? אקרא ימם ולא תענה, ולילה לא דומיה לי. מכאן, מגילה דף דלק, שצריכים לקרוא את המגילה גם בלילה וגם ביום. מה, אז רק בוד ולא ידום, וגם הגמרא למדה מכאן. אז למה המשנה לא הזכירה את זה? יש כמה אחרונים, בראשם הנודע ביהודה והתורה אבן, הם רוצים לחדש שבזמן המשנה לא קראו מגילה בלילה. לכן המשנה דיברה רק על היום, כל היום קשר למקרא מגילה, זו, יום. לילה זה אחר כך, חכמי הגמרא, הם חידשו את זה. חכמי המשנה, זמנם, לא קראו בלילה. ומסבירים את זה, ביום זה דברי קבלה. דברי קבלה כדברי תורה דמיה. ולכן זה כתוב במשנה. מה שאין כבלילה זה דרבנן. כמו שזה דרבנן, לכן לא כתוב כל הלילה קשר למקרא מגילה. זה נודע ביהודה, וגם כן תור אבן. מסעים אותם, כמו שאמרתי, מספר אוהל מועד, אחד מהראשונים, הוא כותב בדיוק את דבריהם, שבלילה זה דין דרבנן. אבל, לפני כן, גם חנוכה, כתוב בשולחן ערוך, סימן תף רש עין בית, שאפשר להדליק לחנוכה מפלג המנחה. מי שבאמת יוצא לדרך, עושה על המטוס, יש לו חוץ לעיר, חייב לצאת. או כל מיני סיבות. אנחנו פעם, לפני למעלה מ-30 שנה, אולי 40 שנה כבר, תפשין ממלף, זה 40 שנה. הכולל שלנו, חזון עובדיה, היה ברחוב אלקנה,
למטה, במקלט. והחם בצון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, הוא היה גם בקומה שנייה, היה רד, מפלל איתנו כל יום מנחה, שעה שלוש, מפלל איתנו מנחה. והפכים הם מנצלים את זה, החם בצון יורד, שואלים אותו שאלות. אני פעם ניגשתי אליו, היה בחנוכה, מפללים עכשיו מנחה, לפני, עושים ערבית פלג המנחה, והפכים הולכים לבית. האם הדליקו נרות חנוכה עכשיו, פלג המנחה? הוא דעתו שלא להדליק פלג המנחה. אבל הוא יודע שמרן סובר שכן להדליק. אז הסתכל עליי, אומר לי, תעשה מה שעשית לפני שנה. הוא פחד להיכנס לדבר הזה. יגיד לי לא לעשות, מה חולק על הרב, זה מרן דעתרה. אבל יגיד שכן כן לעשות, הוא לא סובר ככה. כן יתחמק. אבל תעשה מה שלפני שנה אתה עשית. הלכה באמת, בציבור שפעילים מוקדם המנחה ועמיד פלג המנחה, מחמת אונס וכדומה, מדליקים לחנוכה בפלג המנחה. למה? כי זה חנוכה דרבנן. אז גם כאן, מקרא מגילה, אפשר לקרוא מגילה פלג המנחה, כי מקרא מגילה של הלילה זה דרבנן, זה לא דבר קבלה. אז אמרתי לכם, זה תורי אבן, נודע ביהודה ועוד כמה אחרונים. אבל הרב אבי עומר שם מביא ספר הרוקח, מביא רשבה, מביא ריטבה ועוד. מביא שהם כותבים מפורש, שאי אפשר לקרוא את המגילה בלילה, למה? כי גם בלילה זה נקרא דברי קבלה כדברי תורה דמי. לא כמו שהבין התורה אבן והנודע ביהודה, שבלילה זה דרבנן, אין דברי קבלה, לא, גם בלילה דברי קבלה. יש, הזכרתי כמה פעמים, יש ספר ילקוט שמש. הברו את זה על פי הפסקים של הגאון הרב משאש. שם כתוב שמנהג מרוקו, והוא מסכים איתו, זאת אומרת, לא סתם מציין את זה, שנשים קוראות המגילה בלילה, בליל פורים, ואילו ביום לא קוראות המגילה, עסוקות, לשלוח מנות, להכין סעודת פורים, ולכן פטורות מקרא המגילה ביום. ככה מנהג מרוקו וככה כותב. אני דיברתי עם העורך של הספר הזה, אב בית הדין, הרב אריאל אדרי, תמיד חכם, הוא הוציא את הספר הזה. אמר לי, שמע לו, בזמנו הרב משאש, תעשה ילקוט שמש, כמו שיש ילקוט יוסף, תעשה אותו, אותו צורה, פסקים, והוא עכשיו עשה. אמרתו, זה נכון ככה, אמר לך הרב משאש? לא כתוב את זה בספרים של הרב משאש. לא תבואות שמש ולא שום דבר. וכן, ככה הורה לי. ככה אמר לי, לא סתם כתבתי את זה. טוב, אז זה תמוע, איך אפשר? מקרא מגילה של יום, כולם לא יותר חמור. יש מחלוקת, עכשיו אמרתי, לגבי מקרא מגילה של לילה. ספר הרוקח, הרשב"א והריטב"א, שזה דברי קבלה, לבין אוהל מועד שזה דרבנן. אבל ביום, לכול העלמה, זה דברי קבלה כדברי תורה דמי. אז להקפיד זה מקרא מגילה בלילה, וביום לא להקפיד, יש לזה איזה סמך, יש לזה איזה מקור. גם כשמביאים איזה מנהג, וצריכים לקיים את המנהגים, עוד תוש תורת אמך, צריכים להחזיק במנהגים, שבועה חמורה, לא, שכן לעשות, וכן גם כן להחזיק את המנהגים שלה, שאנחנו לא עושים חדר ייחוד. גם כבודו יעמוד על הדבר הזה. שכבודו עושה חתונה לספרדים, יעמוד על כך שעשה שבועה חמורה. יש רב אשכנזי אחד, אני לא אגיד את שמו, הוא אמר פעם בכנס רבנים, כשאני עורך חתונה לספרדי, אני לא עושה שבועה חמורה. ואני אומר לו, תעשה חדר ייחוד, נגד המנהג שלו. למה? אם יעשה כמנהג של הספרדים, אז יהיה לא תתגודדו. תעשו אגודות אגודות. איך אמר? דיבר והלך. טוב שהלך. אחר כך אני עליתי, ואני דיברתי, אמרתי, רבותיי, אני מסכים לכבוד הרב שדיבר לפניי. היה גאון אשכנזי, רב אשכנזי, לא גאון, רב אשכנזי. הוא דיבר לפניי. אמרתי, אני מסכים איתו. כל הרבנים, יש שם אולי 150 רבנים. פעלו, אני מסכים איתו, אני מסכים איתו, שלא תגודדו, תעשו כולכם כמו דעתם שולחן ערוך, בבקשה. אז הם צחקו, הבינו שזה לא שייך, כן? כל אחד, תוש תורת אמך, אשכנזים כמו הרמה, כמו הגאון הבינה, כמו המנהגים שלהם, המנהגים שלנו. כל אחד עושה כפי מנהג אבותיו. אז יש לנו מנהגים, צריכים לעמוד בהם. צריך לחזק. להגיד ברוך אתה אמוני, לא ברוך אתה אמוני. וספר התורה שלנו עם הצדיק הפוכה, כשר. זה מנהגים טובים, יש להם סמך בהלכה. מנהג שאין לו סמך בהלכה, אתה לא יכול לומר, להחזיק במנהג, אתה תוש תורת אמך. זה מנהג נגד ההלכה, אין בזה שום היגיון, אף אחד לא כותב את זה. לכן צריך להזהיר, נשים צריכות לקרוא את המגילה בלילה וגם ביום, ולהקפיד ביום יותר מאשר בלילה. להקפיד בשניהם, אבל גם ביום, כי לכולי עלמא זה דברי קבלה כדברי תורה דמי. בכל אופן, אם נגיד שבלילה זה דרבנן, כמו הנודע ביהודה בתורה אבן, אז אפשר להקל לקרוא פלג המנחה. זה דרבנן, אתה יכול להקל כמו חנוכה, אתה יכול להקל. אם נגיד שבלילה זה דברי קבלה כדברי תורה דמי, כמו הרשב"א, כמו הרוקח, כמו הריטב"א,
איך אתה יכול להקל בלקרוא את המגילה בפלג המנחה? לא, אתה לא יכול להקל. לכאורה, הרב תולה את זה בזה, רבי עומר, חלק א' סימן מג', תולה את זה בזה. אם נגיד שזה דברי קבלה, צריך להחמיר, דווקא קצת הכוכבים. אם יש עוצר, לא לקרוא את המגילה לפני כן. אם נגיד זה דרבנן, אפשר להקל, דרבנן כמו חנוכה, שמקלים מפלג המנחה. יותר מזה, איך אפשר להגיד לקרוא פלג המנחה ולברך? לכאורה, ספק ברכות להקל. הפוסקים חולקים ביניהם, אוהל מועד, נגד הרשב"ן, הראשונים, האחרונים, חולקים ביניהם, ספק ברכות להקל. הרב עונה על זה. זו טענה שכמה שטענו לרב. והרב עונה על זה. יש ירושלמי, פרק עמד השקלים, פרק עמד המגילה. שם כתוב, הכל יוצאים ביהודה לת, שזמן קריאתן רוב העולם. הפירוש הפשוט הוא, מי שקרא את המגילה ביהודה לת, הוא בן תדבר. החלתי להגיד לפי כן, לעיר לוד, אבל לא סיימתי להשלים את זה. עשו חפירות ארכיאולוגיות, ליד הכביש הראשי, שם מצאו קברים, שלפי כל הסימנים שיש לנו, זה לפני 2,000 שנה. זאת אומרת, לוד העתיקה שהייתה בזמן הגמרא, הייתה מוקף על חומה במות יהושע בן נון, כמו שמבואר בגמרא, זה הלוד שלנו, של היום. כמו שהזכיר הרב, שזכית לכהן בעיר של רבי אליעזר. רבי אליעזר דמילה, בשבת קופלמין, היה מתיר להכין סכין למילה בשבת. הקדול לא יעשה את זה. כי אחרי חתימת התלמוד, לא, הלכה לא כמו רבי אליעזר. אבל לוד, יש לה מסורת, שזה מוקף חומה, וצריכים לקרוא את המגילה בעיקר בתדבר. נכון שנהגו לקרוא ביהודה לת, אבל צריך להזיר את הציבור. זה כל שנה ושנה. שנה אין לנו נפקה מינה. נפקה מינה עולה לגבי שתעשו סעודת פורים ביום ראשון, תעשו משלח מנות גם ביום ראשון, תעשו, הנה חינמי, תעשו שישי וראשון. שבת, תוכלו לקרוא קריאת ההפטרה, ויבוא עמלק. ולהפתיר את ההפטרה של שמואל. תעשו כמו ירושלים, תעשו. כי רוב הסיכויים של לוד זה כמו ירושלים. זה העיר כמעט עולה יחידה פה בארץ, שהיא קרובה מאוד בהלכה שלה לגבי פורים כמו ירושלים. אבל נהגו להגיד ביודלת, לכן תמידה כבודו לא ישנה. ימשיכו לקרוא תמיד ביודלת, בפרד השנה, זה עבדה שזה חל בשבת, אז קוראים כולם ביודלת, אבל להחמיר גם ולהגיד על הניסים גם ביום שבת. הניסים אומרים ביודלת, אתם, אנחנו ירושלמים, לא אומרים הניסים ביום שישי, כולם יודעים. רק הם קוראים את המגילה, תורת לאביונים ומקרא המגילה, שתי דברים האלו. שבת אנחנו אומרים על הניסים וקוראים ויבוא עמלק ומפטירים ביום השמואל. אתם ולוד תעשו כמו ירושלים, תקראו את ההפטרה של ירושלים ותגידו על הניסים בפילה. אז יש לכם ממים על הניסים, גם ביום שישי וגם בשבת. יום ראשון לא להגיד על הניסים. מי שאמר בדעבד, זה לא נקרא הפסק. מרן כותב, מי שאמר מורה של שעה ימים, בדעבד לא נקרא הפסק. האדם קיבל מזכורת בכפתת לחודש. והיה בטוח שכפתת יום א' היום. למה? קיבל מזכורת. אמר במנחה, אמר יעלה ויבוא. וטעות, זה ערב ראש חודש. מה אמרת יעלה ויבוא? גמר את העמידה, מישהו, מה אמרת לה יעלה ויבוא? זה עכשיו כפתת לחודש. נכון, טעיתי. יחזור להיפלל? לא, לא חוזר להיפלל. זה מרן נפורש בשולחן ערוך. אז גם פה, מי שאמר הניסים ביום ראשון בדעבד, זה לא יפסק, לא צריך לחזור, אבל לא אומרים, יום ראשון אין על הניסים. גם קריאת התורה כמובן שאין לנו. יש לנו רק שתיים ביום שישי, זה מקרא מגילה המתנות לבנים, שבת יש לנו על הניסים וקריאת התורה והפטרה, וביום ראשון יש לנו שלוח מנות וסעודת פורים. טוב, בכל אופן, אחורה נגיד, ספק ברכות להקל. איך אפשר לקרוא פלג מנחה? אז זה הרב מביא את הירושלמי. הירושלמי כותב, הכל יוצאים ביודלת. בדעבד, ירושלמי, שקרא את המגילה ביודלת, יצא את החובה. זה זמן קריאתה לרוב העולם, הולכים אחרי הרוב. כמו שהרוב קוראים ביודלת, לכן יוצאים את החובה. כאן, פלג המנחה. פלג המנחה זה ספק. אולי זה יודלת, אולי זה לא יודלת. אבל אתה אומר שזה רבנן. הכל יוצאים, ואפילו לא דור הייתה, הכל יוצאים ביודלת. אחרים, אני מדבר על ירושלים, הרב מדבר. ירושלים, אפשר לקרוא את המגילה בפלג המנחה. הרב מעריך הרבה בתשובה. אני אמרתי פה את היסודות של התשובה, את המקור, הבסיס. אבל למעשה, מה שהרב פסק שם, כשהיה עוצר בשנת תש"ז בירושלים, הרב התיר לקרוא את המגילה בפלג המנחה, עם ברכות, ולא חשש לסבל. למה? כמו שהסברתי, על פי דברי הירושלמי. ככה אמרתי אליהם עכשיו בצרפת. השבוע שהתקשרו אליי רבנים שם, אמרתי להם, כן, תקראו את המגילה פלג המנחה, כי אחר כך אי אפשר, יש שם עוצר, יש שם סגר, לא עוצר, יש שם סגר, ולכן תקראו את המגילה בפלג המנחה. מי שיודע לקרוא את
המגילה בבית שלו, ויש לו מגילה של קלף, אז עדיף שיקרא את המצאת הכוכבים, וכל הדעות. אבל לא כל הציבור יכול לקרוא את המגילה בקלף, יש להם קלף בבית, לא כל הציבור יודע לקרוא את המגילה בטוב טעם. הרב זאבים, יש לו ספר מועדים בהלכה, הוא כותב, על פי הגמרא במגילה דבית עמוד בית, זמנהם, זמנו של זה, לא כזמנו של זה. ולכן הוא כותב שבירושלים לא יכולים לקרוא את המגילה בפלג המלחה. הוא דבר על ירושלים. אבל הרב דחה אותו. דחה אותו הרב, כמו שאמרנו על הירושלמי, הכל יוצאים בי"ד, וכן גם בירושלים. תגיד שזה עדיין י"ד. אז מה, הכל יוצאים בדחבן, יוצאים בי"ד. למסקנה, אפשר להקל, לקרוא את המגילה תסתם במקום צורך, כמו סגר וכדומה, לקרוא את זה מפלג המלחה. ברוך השם פה בארץ, אין לנו סגר כבר, ביטלו את הסגר, ככה אני שומע. אז יכולים לקרוא את המגילה, וכן שמעתי שהעבירו, כתוב יותר מאוד כאן, העבירו איזו החלטה שאפשר לקרוא את זה בית כנסת, במניין, ברוב עם עד רת מלך, אפשר, נכון? בקרוב. כן, ודבר על פורים, מדבר. פרשת זוכר דאורייתא, פורים זה דבר מגילה, זה כמה דבר תורה, אפשר לקרוא במניין, כן, יקרו את זה בזמן, מצאת הכוכבים. יש אומרים, מהראשונים, שכמה שהשנה, הקדימו את המקרא מגילה בירושלים לקרוא בי"ד, אז זה נקרא כמו מגילה שלא בזמנה. כי כל שנה קוראים בט"ו, לא מדבר אני כל הארץ, מדבר על ירושלים, או גם לוד. הקדימו את זה לקרוא בי"ד, אז צריך לקרוא את זה בעשרה. מגילה שלא בזמנה, קוראים אותה דווקא בעשרה. כך כותב רבנו אברהם, חביב של הרעב"ד בספר האשכול. כך כותב ספר העיטור, כך כותב הרדב"ק, כך כותב הר"ן, כך כותב הרש"ש ודעת התוספות. שצריכים לקרוא דווקא בעשרה. הראש לא סובר כך. קוראים י' א', י' ב', י' ג', כדברי הגמרא ברש מגילה, כל אחד למד את זה מסתמה, זה נקרא מגילה שלא בזמנה, קוראים את זה דווקא בעשרה. אי אפשר לקרוא לבני הכפרים פחות מעשרה. צריך שיהיה פרסום הנס, אין פרסום הנס אלא בעשרה. שהקדימו את הקריאה מיום שבת ליום שישי, וכל הציבור כולו בירושלים, כל הארץ, כולו קוראים בי' ד', זה לא נקרא מגילה שלא בזמנה. קבעו שבשנה הזו זה הזמן שנקרא מגילה. יכולים לקרוא את המגילה גם שלא בעשרה. זה דעת הראש. המאירי, הבידה הברצלוני, הרוויה, ספר ההשלמה, מרן השולחן ערוך, גם פסק כך, שבירושלים פורים משולש, אפשר לקרוא את המגילה אפילו ביחידות, לא צריך דקה בעשרה. כך הסכימו להלכה פרי מגדים, הגאון רבי אליהו ישראל וכל אליהו, הגאון פרי מגדים ועוד כמה אחרונים, הסכימו להלכה שאפשר לקרוא את המגילה אפילו שלא בעשרה. אבל מארי תלגזי בחוג הארץ, וכן המשנה ברורה, שני פוסקים חשובים, הם כותבים שהשנה אי אפשר לברך על מקרא מגילה, לקרוא את המגילה, אין לך עשרה אנשים. דווקא בעשרה. מי שלא הספיק להגיע היה עסוק באיזה עניין, וקראו את המגילה בבית כנסת, רוצה לקרוא בבית שלו את המגילה עם קלף, הוא יודע לקרוא טוב, לא יכול לברך. זה ברכה לבטלה, אומר המשנה ברורה. למה צריך לחוש לדעת האשכול, לדעת הרדב"ק, לדעת הר"ן, שמגילה שלא בזמנה אינה נקראת, אלא בעשרה. איך אברך על זה? כך כותב בספר פורים משולש בשם הרב מבריס, גריז, אבא של הרב משולם, עליו השלום שנפטר שבוע שעבר, אבא שלו הגריז, ככה כותבים בשמו, שהוא הקפיד, שבירושלים יקראו דווקא בעשרה, השנה, שחל בשבת ומקדימים ליום שישי. זה נקרא שמגיע שלא בזמנה. יש הפחדים לחלוק על משנה ברורה. משנה ברורה, משנה ברורה. יש גם בקיאים, סעיף קטן, סעיף קטן, אבל לא בקיאים בפוסקים אחרים, זה חבל. הגאון החזון איש, הוא ראה את המשנה ברורה, מביא אותו, וכותב דבריו תמויים, לא זכר, מדברי הרמב״ם בפרק א' בכל מגילה הלכה זין. כותב הרמב״ם, מה נקרא מגילה שלא בזמנה שצריכים לקרוא בעשרה, שקוראים בי"א, י"ב, י"ג, בני הכפרים שמקדימים ליום הכניסה. זה נקרא שלא בזמנה. מה שמע מהרמב״ם, שעכשיו בירושלים שמקדימים ליום י"ד באדר, מקום ט"ו, זה לא נקרא מגילה שלא בזמנה. איך נעלם ממך הרמב״ם? ככה מקשה הגאון החזון איש, מקשה על המשנה ברורה. גם הרב זוננפלד, יש לו שוט יפה, קצר, שמות קצרות, שוט צלמת חיים. גם כותב, כמו הגאון החזון איש. גם כן הרב טיקוצ'ינסקי, ספר עיר הקודש והמקדש, גם הוא כותב ככה. גם הרב פרנק, בשתי מקומות. גם במקרא הקודש שלו, זה ספר במקרא הקודש, איך זה יצא? היו באים לבקר אצלו ביקור חג. האדם צריך לקבל פני רבו ברגל. כבודו יארגן
בפסח הקרוב, שיבוא אליך בני העיר, רק לפי ההנחיות שיהיה, שיבוא לקבל פני רבו ברגל. זה לטובת הציבור, הציבור צריך לשאוב השראה. בקיצור, היו באים אצלו לבית, תלמידי חכמים, ביניהם מרן היה מגיע אצלו בתור בחור, בתור רווח צעיר, והיו מדברים דברי תורה, מה יש לפטפט, פוליטיקה, מדברים דברי תורה. כל מה שדיברו שם, החתן של ביתו, רבי יוסף כהן, הגאון הרב יוסף כהן עליו השלום, הוא כותב את זה. יצאה סדרה שלמה שמקרא הקודש, והבסיס של זה, של הסדרה הזו, זה מה שבואו לבקר אותו בחגים, ודיברו אותו על עני החג, אם זה סוכות, אם זה פסח, כל פעם דיברו דברים אחרים. הרב פרנט במקרא הקודש כותב שאפשר לקרוא מגילת אסתר ביחידות עם ברכות, לא צריכים לחוש דברי המשנה ברורה ודברי חוג הארץ, מה שהזכרתי הרבי גזי, לא צריך לחוש דבריהם. זה נקרא מגילה בזמנה. יותר מזה, בספר פורים משולש מביא בשם הגריז, שבשנת תפשין יוד ובשנת תפשין יודלית, אלו שתי שנים שאז קראו את המגילה בירושלים ביודלית, היה פורים משולש כמו השנה, ואז הגריז ציווה לא לקרוא עם השליח ציבור מילה במילה. ידוע, מי שיש לו מגילה כשרה, יכול לקרוא עם השליח ציבור מילה מקלף, מילה במילה. לא, לא לקרוא. למה? כל אחד קורא לעצמו, זה נקרא כאילו קורא ביחידות. מגילה שלא בזמנה, צריך לקרוא בעשרה. לכן השליח ציבור יקרא, וכל הציבור כולו ישמע ויצא את החובה. לא לקרוא כל עם השליח ציבור, גם עם מגילה כשרה. זה כותב את זה, גריז, ככה מביא בספר פורים משולש. אבל גם אז זה חזון השתמה. זה פלא. יש פה עשרה. נכון שאני קורא, זה קורה לבד, זה קורה לבד, השליח ציבור קורא לבד, אבל סך הכל יש במקום הזה, יש עשרה. קוראים את זה בעשרה, זה נקרא בעשרה. ועוד, זה לא נקרא מגילה שלא בזמנה, לפי מה שפניכן אמר, ולכן ההלכה, גם השנה אפשר לקרוא עם השליח ציבור מילה במילה, עושים את זה, לפי אדם שמקשיב, חולם באמצע. ואז יפסיד כמה מילים. הר"ן כותב, אם אדם שמע את כל המגילה, מילה אחת לא שמע, תיבה אחת לא שמע, לא יצא ידו חובה. את הכל הוא שמע, אמן אחד הוא לא שמע, לא יצא ידו חובה. אז לכן יש כאילו שיש להם מגילה כשרה, זה לא עולה הרבה כסף, לא יודע כמה, $500. אז אדם שיוציא ויקנה מגילה כשרה, ואז יקרא עם השליח ציבור מילה במילה. לבד לקרוא, אולי הוא לא יודע לקרוא, אמן נופל, אמן נפל, אבל שונה מהשליח ציבור, יקרא אותו יחד מילה מילה, וגם השנה יעשו ככה, לא כמו שאמר גריז, כמו שאמרתי לכם, גם השנה. הלכה האחרונה, קטן שיגדיל, שבת עוד שבועיים, אחד נולד, לפני 13 שנה, נולד בתדבב אדר. זאת אומרת, בשבת הבאה, לא זו, אחריה, עוד שבועיים, הוא יהיה בר מצווה. יש חשק שלמה, שלמה הכהן מבילנה, פלא פלאים. הוא כותב, הוא שמע את המגילה הקטן הזה ביום שישי, אבל הוא היה קטן, עוד לא היה בר מצווה. מתי הוא היה בר מצווה? בשבת. תחזור לקרוא את המגילה עם ברכות בשבת. כי מה שקראת ביום שישי לא יצאת לדוח הבא, היית קטן. ואין דרבנן מוציא חיוב של דברי קבלה, דברי חיוב יותר חמור. זה היה דין חינוך, זה דין דרבנן גמור או דין דברי קבלה. זה כותב בחשק שלמה. גם הרב זוננפלד, בשוט ציץ הקודש מביא אותו, את הרב זוננפלד, הוא כותב שיקרא בתדבר עוד הפעם, יחזור לקרוא בתדבר. מה תגיד? גזרה שמה יקח את המגילה הבאה מרשות הרבים? הרי אמרו החכמים לא לקרוא בשבת, איך אתה מתיר בשבת? הר"ן שואל, למה מילה בשבת מלאים בשבת? למה לא גזרו שמה ייקח את הסכין לאיזה חכם? איך עושים את הפריעה? יש כאלה שחותכים עם הפריעה, עושים את זה וזה. או איך מברכים על המילה, למול את הבן, איך מברכות? למה לא גזרו חכמים שמה ייקח את הסכין בעמוד של הרבים? מתרץ הר"ן. בדבר שמסרו לכל אחד מישראל, שופר, לולב, מגילה, כל אחד ואחד חייב, בו גזרו חכמים. דבר שמסור למוהל לבד, כולם מועלים? לא כולם מועלים. זה לא גזרו חכמים. זאת אומרת, ליחיד לא גזרו, לציבור גזרו. כאן הוא נחשב בר מצווה ביום שבת תדבב, הוא יחיד. ביחיד לא גזרו, אז יכול לקרוא את המגילה בתדבב, צריך, אבל לא יכול, צריך לקרוא את המגילה בתדבב. אבל הרבה אחרונים חכו על זה. הרב פרן, שוב פעם, במקרא הקודש בעמוד קוף עיני, שטובות קושת עם הארץ, וכן בספרו שוט הר צבי בסימן קוף קו זין. שתי מקומות הרב פרנק חולק על הסברה הזו, על חשק שלמה מבינה, המקרה משהו קרא את המגילה ביום שישי, יצא ידו חובה מדרבנן, דין חינוך, ואז שבת עדיין לא פלוג רבנן, יש את הגזרה שהם יקחו את הרשות הרמיה בעמוד, לא שייך להר"ן, הר"ן דיבר על דבר קבוע, שיש תמיד קבוע, מילה בשבת, אבל לא דבר שזה קורה מקרה של בר מצווה בשבת, ולכן הוא חולק עליו. גם הרגת שובר,
צפנת פענח. רק אם חולק על הדבר הזה, חשק שלמה בווילנה, וכותב, לא, לא יקרא בשבת, לא פלוג רבנן. ידוע הרגעת שובר, הרב יוסף רוז'ין, הוא היה גאון עולם, חריף גדול. בגמרא בירובין, דגים על עמוד ב', שם כתוב שההלכה לא כמו רבי מאיר. רבי מאיר היה חריף מאוד, לא ירדו חכמים לסוף דעתו, וכן ההלכה לא כמו רבי מאיר. גם על הגאון הרגעת שובר, כותב בספר שריד אש, הוא היה גאון עולם. פה גדולי ירושלים העריכו אותו מאוד מאוד, את הגאון השריד אש. הוא כותב שגם לגבי הצפנת פענח, מרוב חריפותו קשה לפסוק הלכה תמיד כמו הצפנת פענח. יש דברים שהוא כותב והלכה לא כמו אותו, כמו רבי מאיר. אין כאן פגם, אין פה פגיעה בצפנת פענח, הפוך. מרוב גדלותו, מרוב חריפותו, לא יורדים, לא תמיד הוא נחת להגיד המסקנה. אמר זה איזה הברקה, איזה וורט. חלקת יעקב. אבי דין ציריך בשוויץ, היה גאון עולם, שוט חלקת יעקב, כולם מכירים את זה. גם הוא כותב את זה. כותב ההלכה בדרך כלל לא כמו הרגעת שובר. למה אני אומר את זה? את הדבר הזה כתבנו בספר אין יצחק. הבאנו אחד בכללי האחרונים, שלא תמיד פוסקים הלכה כמו הרגעת שובר. הבאתי את המקורות, שריד אש, וזה מובא ביבי עומר. אבי חיה לא שנה, אבי לא שנה, אבי חיה מיני לא. בדיוק כתוב ביבי עומר. יש איזה חכם אחד בבני ברק. כתב באיזה מקום, באיזה מירו לי, כותב, הזדעזעתי כל גופי, חזור לאחוריי, איך פוגעים ככה ברגעת שובר, אוי ואבוי, שמשיך להזדעזע, שמשיך להזדעזע, שיקח את חיסון ויפסיק להזדעזע. מה אתה מזעזע? זה כותב על זה שריד אש, זה כותב על זה חכת לעקוב, יש כאן פגיעה, הפוך, מרוב חריפותו של הצפנת פענח, הלכה בדרך כלל, לא כמו אותו, יש גבי עשר בני אמן, אולי שבא בא נדבר על זה, גם כן זה הלכה שהוא אמר, והלכה לא כמו אותו. טוב, אבל כאן במקרה שלנו, הצפנת פענח הוא צודק. שקטן שיגדיל, לא יקרא את המגילה ביום שבת. לא פלוג רבנן, שבט הלוי של גאון הרב ווזנר, רבי שמואל הלוי ווזנר, אביו של הגאון רבי חיים ווזנר שנפטר שבוע שעבר, אביו, עליו השלום, היה מגדולי פוסקי הדור. הוא מביא שהגאון מבריסק, הרב ביצחק זאב סלובייצ'יק, הורה לנער, שנעשה במיצה ביום תדווה באדר בירושלים, שיקרא את המגילה בשבת. כך הוא הביא. והוא מביא בשם ספר הרב, בשם הגאון בעל לב העברי, שהוא דחה הוראה הזו מכמה טעמים, והוא מסכים איתו, הרב אוסדר, מסכים איתו. לא פלוג רבנן, ברגע שאמרו גזרה השם היטלטל, רק במילה זה דין מפני עצמו. בשאר הדברים לא פלוג רבנן, ולכן לא יקרא בשבת, זה הדין. קטן שיגדיל. ויהיה בר מצווה בתדוו אדר, יוצא דחובה ביום שישי שקורא את המגילה, אם הוא רוצה, המאירי כותב, שמדם קורא את המגילה, בסך את העלל, אז זה כמו מגילה, קריאתה זה אלילה, ואז יקרא את העלל בברכה, עשה כמו ראש חודש, יקרא את העלל בברכה, הנה יוצא דחובה למדי אמר זה, לפי דברי המאירי, אבל לקרוא את המגילה עוד הפעם משבת, החכמים עקרו, את מצוות קריאה מגילה בשבת, העבירו אותה ליום שישי, ודור, גמרנו. יש הרבה נפקא מינה, הרבה, בקטן שיגדיל, לגבי תשעה באב, לגבי פסח, עוד הזדמן לנו, אבל זה הדוגמה שלנו, פורים משולש, זה הדוגמה בהלכה, לא כמו החשק של עמו, והרמי בריסק, אלא הלכה, כמו שאמרתי, הרב פרנק ושאר הפוסקים, שלא פלוג הבנן, ולא לקרוא ביום שבת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש, אלו שנמצאים, המעט שנמצאים כאן, המעט מכם, אלו שנמצאים בעזרת נשים, אלו ששמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, או דרך רדיו מורשת, רדיו קול חי, דרך המלך, דרך בית יצחק, ועוד, כדי עלמא יברך אתכון, יזכר אתכון, ישמע בקוצר אתכון, כל השאר תפנו, תזכירו, תצליחו, תזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.